לפני 8 חודשים הבת שלי אמרה לי, אבא, אני מהיום טבעונית. אני אמרתי לה, אני ממחר. המון ירקות וקטניות ו... פירות, חינה. חי מטבעוני. אנחנו בישראל, יש חומוס, יש פלאפל. אנחנו אפילו אוכלים קוב בטבעוני. תעשיית המזון מהחי זו התעשייה הכי מזהמת בעולם, יותר מתעשיית הרכב. אם אתם לא רוצים להתעלל בבעלי חיים ואתם אוהבים בעלי חיים, אז אתם חייבים לשקף את זה. זה בטוח טוב לסביבה, זה בטוח מוסרי. אני גאה בעשייה הזו. voice.co.il הגיע הזמן לשנות, הגיע הזמן לרדיו כל החיות. שלום לכולם, שלום לכם חברים, מה שלומכם? שלום בן ארצי היקר, שמח, חג שמח, חג שלום שמח. אדם, שלום אושרה, שלום. שלום לאיש עם האפרו. אפרומן, מה עניינים? מה קורה איתך? יואו, חבר, מה קורה? איפה הטוקי? שלום. איפה הטוקי? טוקי למטה. יואו, חברה. שלום. טוקי יוליה. אני מאוד שמחה שהצטרפתם אליי. אני אושרת בן חמו מרדיו כל החיות, והיום אנחנו מתחילים את התוכנית הראשונה שלנו. מדע מודע. מדע מודע, וואו, איזו התרגשות, יאללה. ואיתנו נמצא באולפן חבר יקר, ומאוד אהוב עליי, שמתעסק בביולוגיה ימית, הוא דוקטורנט לביולוגיה ימית, אדם וייסמן. יואו, אדם. מה מצבו שאת? וואלה, מעולה. למה התחפשת, חבר? אני אלה חסה. אדם הוא טבעוני כבר 10 שנים, ממש נחשב טבעוני ותיק בקרב כל האוכלוסייה של הטבעונים, ונדבר גם על זה עוד מעט. אבל חשבתי איך לפתוח את השידור, באמת, במשך כמה ימים שאלתי מה יהיה הדבר הראשון שאני אגיד. אז בואי נדבר שנייה על הקונספט, על הקונספט של מדע. עכשיו, מה אני רוצה להגיד בהקשר הזה? אני הבנתי לאורך המסלול שלי בביולוגיה, אני היום דוקטורנטית, אמרתי? לא אמרתי? אמרתי? יכול להיות שכבר אמרתי. בכל מקרה, אז לאורך המסלול הזה הבנתי שלהיות מדען זה לא מקצוע. להיות מדען זה אופי. וכל אחד ואחד מאיתנו יכול להפך להיות מדען אם הוא רק יבין את הכלים של זה. עכשיו, הגיע אליי דרך המדיה, לא זוכר דרך איפה, מה זה להיות מדען? ואין לי לצערי קרדיט לתת על זה, כי, וזה ממש כמו עשרת הדיברות, זה ממש משהו מגניב, אז מה אתם חושבים שזה להיות מדען? קודם כל, אדם, בכמה מילים, מה זה להיות מדען? לבחון את העולם בעין מאוד ביקורתית, אני חושב, להפריך את ההשערות שלך, או לנסות להפריך לפחות. כן. ככה לקבל תמונה יותר טובה על המציאות ו... כן. איך העולם באמת מתנהל. והאמת היא שיש הבדל בין איך שהציבור תופס אותנו לבין המציאות, אבל אני מקווה שגם הדברים האלו ילכו והתבהרו לאורך זמן. אז קודם כל, הדבר ראשון לפי 10 הדיברות האלו, שתגידו לי אם אתם מסכימים או לא, אתם מוזמנים גם להגיב בפוסט המקורי, בשידור, בתגובות, ככה להראות שאתם איתנו. אז הדבר ראשון הוא ראה כישלון כהתחלה ולא כסוף הסיפור. עכשיו, מה זה אומר? אני למדתי את זה על בשרי כשעבדתי על הניסויים בביולוגיה. עכשיו, מה קרה שם בעצם? בעצם 90% ממה שעשיתי היה נופל ומתרסק. ועכשיו מדובר בעבודה של חודשים לפעמים. ותחשבו מה זה ההרגשה הזאת שאתה עובד על משהו כל כך קשה והוא עובד והוא נופל ומתרסק. וזו הרגשה שהרבה פעמים מדענים מחזיקים, נכון אדם? זה קרה לי... מכיר מקרוב מדי. מכיר מקרוב, מה, כל מיני דוגמאות שנפלו, וחומרים שאספת ממעמקי הים, עוד מעט ניכנס לשיחה על מעמקי הים, אבל אתה מכיר את הדבר הזה? כן, פרויקטים שאתה עובד עליהם חודשים ונופלים, ואז אתה מתחיל מחדש. בהחלט, והעניין הוא שטוקית גם רוצה להשתתף בשיחה, אני רואה, והקטע הוא ש... אתה לומד עם הזמן לא ליפול, כי סליחה, אתה נופל, אבל אתה לומד
להמשיך הלאה, לקום ולהמשיך הלאה, ואין לך ברירה, אחרת זה לא המקצוע המתאים. וככה זה גם בחיים, חברים, כאילו, פשוט ללמוד שכישלונות זה חלק מהעניין, נכון? כן, אנחנו נופלים מהם 1,000 פעמים, וכמה פעמים אנחנו מצליחים בגדול. והדיבר השני הוא אף פעם אל תפסיקו ללמוד. אף פעם אל תפסיקו ללמוד. אנחנו לא יודעים כלום עדיין. גם אני, ככל שאני לומדת, אני מרגישה שאני יודעת פחות, שזה איזשהו פרדוקס כזה, נכון? איזשהו... כן, אתה נחשף בעצם לכמה ידע יש בעולם, וכמה מעט מתוכו אתה באמת יודע. כן, לדוגמה הים התיכון הזה שעוד מעט נדבר עליו, אדם דיבר על האוקיינוסים, שאנחנו יודעים פחות ממה שאנחנו יודעים על, על הכוכבים, על הירח. כן, בסך הכל, עיני אדם... זה העולם שלנו. עיני אדם ראו פחות מ-10% בעצם מקרקעית הים. ועוד מעט תראו תמונות מהים התיכון, תראו איזה מגניב הוא, אנחנו מכירים אותו רק מקו החוף, רק עם בירות וחתיכות של אבטיח, עם גבינה מלוכה טבעונית כמובן. והים התיכון הוא קסום ומיוחד, ונדבר גם עליו. אנחנו נדבר בהמשך על עוד כמה דיברות. אני חושבת שאולי עכשיו כדאי להתחיל באיזה שיר, כי אנחנו פה באווירת פורים, ואין יותר מתאים מקצת מזרחית לתחילת תוכנית מדע. הכפורים, הכפורים, הגדול הילדים, מסכות רשנים, שירים וריקודים. אמן אני שר השלש רש, אמן אני שר השלש רש, ידיים למעלה גבוה, הופה! איזה יופי של מחרוזת אושרת. חג שמח לכולם, חג שמח. חג שמח! טוב, אז אנחנו ממשיכים בשידור, אני מקווה שנהנתם. האיש עם האפרו נדבק אליי. אני אוהב אותו, הכי בעולם. איזה טלטל. כן, אנחנו עוד נשוחח עם האיש עם האפרו. אתה יודע מאיפה אנחנו מגיעים? אנחנו באנו מחיפה. חשבתי מאבולוציה, אני מדברת, מאיפה אנחנו מגיעים? הקוף לא לא, כי אני באתי ממקום אחר, כל אחד במוצא שלו, אתה יודע. מאיפה באנו? שאלת השאלות. אני באתי מהקוף. כן, רואים. אחלה, לא, עם כל הכבוד לקופים. זה לא נכון מדעית, אני בא מהקוף, אלא אנחנו ממוצא משותף, אבל... מאיפה את מהמקור? מהמקור? המקור הוא מקור. הוא עדיין מקורי. כל פעם כשמישהו אומר לי שהוא בא מהקוף, אז הוא אומר לו, אפשר לטף את אמא שלך? שהאיש עם האפרו. האיש עם האפרו, יש לו הגיגים. עם היציאות של האפרו. הגיגים. וואלה חבר, איזה כיף שאתה פה. מדע מודע ברדיו כל החיות, אנחנו ממשיכים. יאללה, אז אנחנו נדבר על הים התיכון במסגרת המחקר של אדם וגם באופן כללי. וככה כמה עובדות על הים התיכון. הים התיכון, אתם יודעים שהיה פה פעם צונאמי. שמעתם את זה? היה פה מה, בישראל? היה בישראל צונאמי, יש חוקרים... אני שמעתי שהיה פה מבול, שהכל היה ים על כל העולם. בתקופה הזו? אתה מקשר את זה לזה? לך תדע. צונאמי בישראל? כי בחופים של ישראל? היה צונאמי. זה קחית פה תרבויות שלמות פעם. מה ההיסטוריה יודעת לגלות לנו? להגיד על זה כמה מילים?
לא מכיר את התחום יותר מדי. לא שומעים אותך כל כך גם יותר מדי, אבל בסדר. מה רציתי כן לדעת? היה צונאמי ממש כאן? היה צונאמי, היה... זה שייך גם לשבר סורי-אפריקאי, תמיד יש פה סבאות. לא, זה לא הנושא שלנו, אל תתקיל. זה רק היה במסגרת אחת העובדות שהכנתי. אוקיי, בסדר. יש דוקטור שמתעסק בזה באוניברסיטת חיפה, ואולי נביא אותה לפה ביום אחד. ואם היה צונאמי, זה אומר שיכול להיות שוב. בהחלט, השאלה היא לא האם יהיה, אלא מתי. ראיתי שלט בתל אביב כזה, זהירות, במקרה של צונאמי, תרוץ לכיוון הזה, באמת שלט. ראיתי כזה. כן, זה קטע. טוב, לא, זה לא הולך להיות צונאמי בקרוב, אל תדאגו חברים, זה לא חג פורים, חג שמח וזה. דבר שני שעובדה מעניינת על הים התיכון זה ש-30% מכלל התחבורה וההובלה הימית בעולם מתרחשת במקום הפצפון הזה. תארו לכם איזה עמוס הוא, אדם. כן, נתיבי הים עמוסים כל היום בספינות שבאות ברחוב. במיוחד באזור הזה, נכון? כן, כל הים התיכון, אטלנטי, יש לנו חצייה של אלפי ספינות כל יום. אם זה ספינות מסע, אם ספינות דייג, ספינות תיירים, קרוזים. הים מאוד מאוד עמוס. כן, הרבה מדינות שמקיפות אותו ומעמיסות עליו. מה שאנחנו נדבר בהמשך על הזיהום הימי, אבל נתחיל קודם כל במחקר. תספר לנו מה ידוע בעצם על הים התיכון, ומה הנושא בכללי ככה של המחקר שלך. אוקיי, אז אני, הדוקטורט שלי, אני עושה... את הדוקטורט שלי אני עושה בעצם באוניברסיטת חיפה, בבית ספר למדעי הים השם צ'רני. גם כחלק מהתחנה של מוריס קאן, לחקר הים התיכון. והמחקר שלי הוא בעצם בנושא של אקולוגיה מולקולרית של הים העמוק. סך הכל אני עובד הרבה על לחקור ולגלות אקוסיסטמות חדשות במעמקי הים. רגע, אקוסיסטמות, מילה כבדה. מה זה אקוסיסטמות? זה בעצם מערכות שכוללות את כל בעלי החיים, כל האורגניזמים שיש לנו שם. מה זה אורגניזמים? אם זה בעלי חיים, אם זה אצות. ואת התנאים הסביבתיים שכרוכים בזה, אם זה בעצם הנוטריאנטים, החומרי הזנה בעצם. נכון. יפה. אז מה בהקשר הזה, הבאת לנו כאן תמונות, תספר לנו עליהן קצת. כן. מה, תמונות ממש מדליקות, ואתה רואה את הים התיכון מזווית אחרת. מה העומק של זה? פה שתי התמונות האלה צולמו מול חיפה, בעצם בעומק של כ-90 מטר. רוב האנשים לא יודעים מה קורה כל כך בעומקים האלה, מכיוון שמי שצולל יודע שצלילה ספורטיבית היא מוגבלת עד 30 מטר פחות או יותר. אחרי 30 מטר עומק זה מתחיל יותר ביותר מסורבל, מסובך, אולי קצת מסוכן גם, זה בעצם קורס של צלילה טכנית. אז מעט מאוד ידוע בעצם על העומקים האלה של מה שקורה מתחת ל-30 מטר. ובמסגרת המעבדה שלנו יש לנו אנשים, חברים טובים, שאנחנו מוכשרים בעצם לצלול עם מערכות סגורות, ומערכות טריימקס, מה שנקרא. מה זה? מערכות של מה זה? זה דומה מערכות נשימה, לצלילה. שבעצם מצד אחד אתה נושם, יש לך סופח שסופג את כל הפחמן הדו-חמצני, ומיכל חמצן קטן שמאשיר לך את המערכת נשימה כל הזמן, בחמצן חדש. אז זה מאפשר לך לרדת לעומקים מאוד מאוד גדולים ולהרבה מאוד זמן. זה ממש מסוכן בעצם. מקצוע הזה, יש בו דרגת סיכון. יש קצת סיכון, אבל בעצם אם עובדים נכון וחכם, הכל בסדר תמיד. וכשאנחנו עובדים בעומקים טיפה יותר גדולים, כלומר מתחת ל-100 מטר, אנחנו עובדים מה שנקרא ROVs. מה זה ROVs? זה בעצם רובוטים תת-ימיים, מאוד מאוד משוכללים וחדשים, שאנחנו יכולים לשלוט בהם מהספינה. יש לנו בעצם על גבי הספינה מסכים, יש לנו מה שנקרא control room, ג'ויסטיקים, שאנחנו יכולים לשלוט ברובוט הזה. אנחנו יכולים להגיד לו לפנות, לעלות, לרדת, להסתובב. ועל גבי הרובוט הזה יש לנו מצלמות באיכות מאוד מאוד גבוהה. יש לנו זרועות רובוטיות שאנחנו יכולים לאסוף איתן דגימות. וזה בעצם הכלי העיקרי שבאמצעות החוקרים את הים העמוק היום בעולם. וואו. ולאיזה עומקים זה מגיע? אמרת כבר? אז עכשיו באוניברסיטת חיפה למשל קנינו אחד שיכול לרדת עד 3 קילומטר עומק. די! כן, כן. ואנחנו מגלים ממש עולמות שלמים שיש מתחת לים, שאף פעם לא גילינו עדיין. אם זה שוניות אלמוגים, כמו שאנחנו רואים בתמונה הזו. שבעצם מתנו פה מספר מינים חדשים גם של אלמוגים. וגילינו שיש לנו עולם מאוד מאוד עשיר, הרבה יותר ממה שציפינו לראות במזרח הים התיכון. וואי, מגניב. האמת היא, נכון שזה נשמע אחד המקצועות הכי מגניבים שיש לעסוק בהם? אין כמו להיות ביולוג ימי. האמת היא שאין כמו ביולוג ימי. זה רק חלק מההנאה שיש, כי
גם הקורסים שלומדים, אני את האדם, אני מאדם התחברתי ב-IUI. IUI זה המכון הבין-אוניברסיטאי באילת, ששמה, תודה, ושמה... זה נשמע כמו IOI, מה קורה? מה העניינים? IOI, כן, IOI זה אינטר-יוניברסיטי. אינסטיוט. אז שם אנחנו עושים את הקורסים, יש מעבדות כזה, זה ממש על החוף, וגם יש שם מקומות לינה, ובעצם כל הקורסים אתה על הים, ואתה צולל, ועושה דברים ממש ממש מגניבים. זה נשמע מגניב, תשמע, אתם גם חשופים לטכנולוגיות חדשות, בטח 2018, זה לא מחקר ימי של 2002, אתם בטח גם, הטוקי את החמודה הזאת, יוליה, שנמצאת כאן, יש גם כאלה מתחת למים, נכון? אמרו לי שיש גם כאילו, טוקי קוראים לזה, יש גם המון ציפורים, כמו שיש כאילו בעלי כנף, ביבשה יש המון בעלי חיים מתחת למים שעדיין לא גילינו, בכלל, אומרים. מכיוון שאנחנו לא מכירים את רוב מה שהולך מתחת לים, במיוחד בים העמוק ובים הפתוח, אז יש לנו המון המון מה לגלות, כמעט כל משלחת כזאת שיורדים לים העמוק, לחקור, אנחנו מגלים מינים חדשים של בעלי חיים. כן, זה נשמע ממש מרתק, וזה גם תופס תאוצה כל הזמן, נכון? כן, כל מה הטכנולוגיות מתפתחות, מתחדשות, יש לנו כלים חדשים, אם זה רובוטים מסוגים חדשים, אם זה כלי איתור, אקוסטים. מישהו מממן את המחקרים האלו? בוודאי. כמובן, זה דברים, דברים מאוד מאוד יקרים. כמה בבון הארץ ישראלי מזיק לים? חכה, אנחנו רוצים אוקיי, לדבר לא, על זה, רגע, לאט לאט. אני הבבון, כן? אני רוצה לדעת. לא, חס וחלילה. לא, אני הייתי בבון 30 שנה, כיהנתי כבבון. אני אוהב בבונים, אבל אני בעצמי גם בבון לומד, ולאט לאט. אז אדם הוא ביולוג ימי אמיתי, מה שנקרא. אני ביולוגית ימית שפחות מגיעה לים, אלא יותר במעבדה שלי, אבל אני כן יותר... המעבדה על הים, אבל. המעבדה שלי על הים, נכון, אבל אני כן הבנתי שאני יותר מתרטבת ממך, כי אני עובדת הרבה עם מים. בכל מקרה, אז אני מקווה שהצלחנו לשכנע אתכם שביולוגיה ימית זה אחד המקצועות הכי כיפים שיש, כי העולם זקוק גם לעוד ביולוגים ימיים. וקדימה, מי שאוהב מדע וביולוגיה ואוהב את הים, מוזמן בכיף להצטרף לאחת האוניברסיטאות והמכללות. ועכשיו נעבור לשיר ככה שייתן לנו בפורים מכיוון אחר. Φαρίκι, αμάν και να το όμορφο κι απράτο, αμάν και να το να το δαμ δαμ οπα, δαμ δαμ οπα, δαμ δαμ. Όταν περπατάει αμάν και να το γαϊμό σκορπάει, αμάν και να το να το δαμ δαμ οπα, δαμ δαμ οπα, δαμ δαμ. Σε κοιτάμε όλοι όταν χορεύεις, κάνεις αλυμάκια και κοροϊδεύεις. Τις καρδιές ματώνεις, μα δεν σε νοιάζει, και ζημιές μας κάνεις, μα δεν πειράζει, ναι. Δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ. Δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ. Nato, nato, dam, dam, opa, dam, dam, opa, dam, dam. Κι όποιος το πειράξει, αμάν και νάτο, βρίσκει το βελά του, αμάν και νάτο, νάτο, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ.
φορεύεις. Κάνεις αλιμάκια και κοροϊδεύεις. Της καρδιάς ματώνεις, μα δεν σε νοιάζει. Και ζημιές μας κάνεις, μα δεν πειράζει, ναι. Δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ. Δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ, οπα, δαμ, δαμ. צריכים גדרות תיל ומצלמות אבטחה. למה הם לא נותנים לאף אחד להיכנס ולצלם? קירות שקופים, עכשיו לצפייה ביוטיוב. התוכנית בחסות אמל פץ, חנות ציוד ומזון לבעלי חיים. ויצמן 82, כפר סבא, 077-527-6492. לא מוכרים בעלי חיים ולא קולרי חנק ודוקרנים. אמל פץ, מוכרים אהבה. הגיע הזמן לרדיו כל החיות. anyvoice.co.il. שלום לכם, ברוכים השבים לתוכנית שלנו. בין הג'ינגל החדש הזה שהכנת בשיתוף עם אלעד שבר. זה לא בשיתוף, זה בהפקה של אלעד שבר תקשורת. איזה אלוף הג'ינגל הזה. אני רוצה להגיד לך שאני נדבקתי בו. זאת אומרת, אני הולכת בבית ובמעבדה ואני שרה את הג'ינגל הזה. זה פשוט, זה כל כך מדבק. עכשיו, למה זה כל כך מדבק? מסתבר שבדקו את זה ויש מה שנקרא תולעת מוח, משהו כזה, אם אני לא טועה. זה סוג השירים האלו שממש נכנסים לנו. אז אנחנו הולכים לשמוע עוד הרבה את הג'ינגל הזה, כי אנחנו באמת רוצים שתדבקו בלשנות הזה, שזה המסר העיקרי של הרדיו. עכשיו, חשוב לי לציין שהרדיו הזה הוא רדיו אקטיביסטי. זה קונספט די חדש, נכון בן? זה קונספט של רדיו אקטיביסטי? כן. אני לא יודע, פתאום קם אדם בבוקר והחליט שהוא עם, נגיד, אני לא אומר את זה עליי, אני אומר על צבי גולדין, על טל גלבוע, על אנשים שעשו את זה. על כל המנהיגים. כן, באקולוגיה, שעשו מהפכות, גריסון תרפי. אני מדבר על אנשים שעשו מהפכות, אנשים, אני לא יודע, קטנים גדולים, אנשים יחידים, כוחו של האחד, שמחליטים לעשות מעשה. אני שמח כל כך שאתה יודע, אני הייתי במחאה ביום שישי, האחרון ברמת גן, וזאת הייתה מחאה כזאת, שעומדים עם שלטים, ואנשים עוברים, ובא איזה מישהו ועושה, מה יש לכם לאכול? מה אתם, הקטע של טבעונות וזה, מה אתם אומרים לנו שאתם רוצחים חיות, בלה בלה בלה, פאפאפי, אמר את דעתו. פתאום בחור בשם עומר שלב, מי שמהקהילה הטבעונית מכיר אותו, מהפעילים, מכיר אותו. הוא הסתובב עליו, פתאום דפק לו איזה ספיץ' כזה של מה יש לאכול שאלת? ואז הוא התחיל להגיד, יש לו שיר כזה של ירקות ופירות. תאנה, קינמון, כל... זה 4.5 דקות של רק מילים שהם בעצם מאכל. שהוא מן הצומח, כאילו.
ופשוט הבן אדם היה עם פה פעור, והוא אומר, וואלה, אני אוהב אותך, תדע לך שאני מתקדם לטבעונות בגללך. כשראיתי את זה, הייתי בשוק, הייתי באלה, אמרתי, יואו, תראה איזה מלך. ואז אמרתי, כל בן אדם פועל בדרך מסוימת, בן אדם אחד יכול להפוך את העולם. כן, אתה יודע, והאמת היא, בדיוק בהקשר הזה, אדם וייסמן הוא טבעוני כבר 10 שנים. וואו. עכשיו, אדם, מה היה הטריגר שלך? מה עשה לך את זה? אני מאמין שהתחלתי את הטבעונות שלי בגלל קטע אקולוגי. אוקיי. של הבנתי כמה נזק זה עושה, במיוחד הדייג לאוקיינוסים, את עשיית הבשר, שמשפיעות על הגשם. מתי הבנת שההשפעה של בן אדם אחד בודד היא השפעה רצינית? כשנכנסתי לאקטיביזם, כשהתחלתי לעבוד עם מגמה ירוקה לפני הרבה מאוד שנים, כשהייתי שבאמת פעולות שאנחנו עשינו, שינו דברים, והשפיעו באמת על המציאות. ואיך באמת כמה אנשים נחושים יכולים לשנות את המציאות שלנו. אז במקרה שלי זה תחנת רדיו, אבל יש הרבה הרבה אנשים שהקימו דברים אחרים, כמו מרכזי מחקר, כמו... בהחלט, כל אחד הוא עולם ומלואו והוא השפעה. והאמת היא שחשבתי על זה בהקשר של התוכנית שלנו היום, שהיא תוכנית של פורים, וגיבורת החג שלנו היא אסתר המלכה. עכשיו, למה היא כזאת מלכה? היא לא מלכה כי היא מכורח התפקיד, היא מלכה כי היא עשתה כזה שינוי והיא הייתה אחת. ואחת שהציעה... מה שהיא עשתה? לא, כן, לא, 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 זה לא המקום, ואין לנו, יש לנו עוד... שלא יבואו אלינו הפמיניסטיות אחר כך, יגידו, תשמעה, תשמעה. לא, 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 זה לא... כל הכבוד לאהבה. יש גם הרבה פרשנויות, אגב. כן, כן, ברור, זה משהו קדוש וגבוה, אני לא יכול אפילו לעמוד מול זה. אבל המסר של זה, זה שבאמת אדם אחד יכול לעשות שינוי. ואני רואה את זה על המון אנשים שאני מכירה, וזכיתי בשנה האחרונה עם המסע המיוחד שעברתי, שעוד נדבר עליו בהמשך, לא של התוכנית הזאת, אלא בכללי, וזכיתי להכיר המון אנשים מיוחדים ומעניינים, וכל אחד בעולמו משנה את הדברים. עכשיו, המחקר של אדם הוא מחקר שאני מאמינה שהוא מאוד חשוב ויוצר שינוי. וגם דרך המדע יוצרים בעצם שינוי. אתה מסכים איתי? בטח, אם אנחנו לא יודעים מה יש שם בתוך הים, אם אנחנו לא מכירים את העולם שלנו, איך נדע איך להגן עליו, איך נדע איך לשמור עליו. נכון. זה באמת חשוב לנו הדבר הזה. אדם, אני הייתי פעם במסגרת הרדיו בקשר עם החמלי, מרכז לחקר ליונקים ימיים בישראל. הייתי בקשר עם בחור בשם אביעד, בחור מקסים, תמיד היה איתנו בקשר בטלפון ודיבר איתנו. הוא מספר דברים מאוד מעניינים על הים. זאת אומרת, יש שם גם להקות של לוויתנים, אני אומר, של דולפינים שמגיעים. לוויתנים פעם אחת, פעמיים ראו, גם אפילו כלבת ים ראו כאן. הים שלנו הוא מלא באוצרות וגם מלא בסבלה, בו זמנית. זה איזשהו זמן מאוד מסוגל לקבל החלטה לגבי הים התיכון, אם הוא יהיה תעלת ביוב בקרוב. או שהוא יהיה מקום נקי ויפה. הוא נמצא באיזשהו תפר, נכון? מבחינה ביולוגית. אני מאמין שבעצם כל העולם שלנו נמצא ממש על סף של... טוב, זה תמיד אפשר להגיד, אבל אתה יודע... לא, אבל זה באמת... כל העולם הטבעי. לא, לא רק הים. כאילו, גם הים, גם היערות, או ג'ונגלים. בעצם כל המערכות האקולוגיות. רוב הנזק האקולוגי בים שלנו כרגע הוא נובע בעיקר מתעשייה, נכון? יש הרבה מאוד השפעות שונות. מדדים שאנחנו, האמת היא, כתבתי אותם, ואנחנו רוצים להגיע לזה עוד מעט, ועוד מעט נגיע לזיהום, כי באמת יש הרבה מה להגיד על זה, ואני רוצה להקדיש לזה חלק, אבל לפני כן אני רוצה להמשיך לדבר על המחקר של, לא רק על המחקר, אלא בכללי, אני רוצה שתראו תמונה אחת מגניבה של האלמוג, שתספר לנו עליה קצת לפני כן. אוקיי. זה אתה צילמת? התמונה הזאת צולמה בעצם על ידי רובוט שלנו, של האוניברסיטה. זה הייתה בהפלגת מחקר של הבית ספר שלנו, שעשינו בקיץ הקודם. והלכנו לחקור אזור שנקרא הפרעת פלמחים. וזה אזור שיש פה בעצם כמה בתי גידול מאוד מאוד ייחודיים. הראשון זה אותם אלמוגים שאנחנו רואים עכשיו, שזה מה שנקרא אלמוגי עומק. רוב האנשים בעולם מכירים מה זה שוניות אלמוגים, אם שהיה באלת, שראה סרטי טבע, תמיד אנחנו רואים אלמוגים בתור מקום מאוד מאוד צבעוני, הרבה מאוד, מגוון מאוד מאוד גדול של בעלי חיים. עכשיו, האלמוג הזה, מה שנראה כמו איזה עציץ או צמח או משהו כזה, הקטע איתו המגניב, קודם כל זה בעל חיים, לפי ההגדרות הביולוגיות. זה בעל חיים. אחד הבעלי חיים הראשונים שנוצרו בעצם בעולם שלנו. נכון, מבחינת האבולוציונית הם בין הקדומים ביותר. כן, אנחנו מדברים על כ-600 מיליון שנה אחורה. רגע, זה אומר שאם בני אדם היו רוצים לסעוד את ליבם באלמוג, היו צריכים להסתבך עם בעיה מוסרית או החלטה מוסרית? אוהו, בהחלט. האלמוג הזה, בן כמה הוא אדם?
האלמוגים שאנחנו רואים פה, חלקם מגיעים לגילאים מופלגים. כלומר, המין של האלמוג שאנחנו רואים במרכז התמונה, הלבן, הוא בעצם הגיע, הוא שייך בעצם למשפחה של אלמוגים, שמהם יש את הבעל חיים הכי זקן שאנחנו מכירים בעולם. מה הבעל חיים הכי זקן שאתם חושבים שיש? בין כמה הוא? תן לי רגע, היו לי כמה בראש, אני יודע שיש אפילו בעל חיים, אנחנו מדברים לא על עצים, נכון? לא על צמח. בעלי חיים. בעלי חיים, שאלה טובה, אני יודע שצבים חיים מאות שנים. כן, כ-200 שנה. אני יודע שגם תנינים חיים זמן לא קצר. לוויתנים, פילים. אבל פה אני מדבר בעצם על בעל חיים שלא חיים מאות שנים, אנחנו מדברים על בעל חיים שהגיע לכ-11.5 אלף שנים. מה, והוא חש כאב, חש חום, קור, מה הולך איתו? כנראה שלא. זהו, אז מה זה הצמח הזה? הצמח הזה הוא בעצם מושבה של יצורים שמשכפלים את עצמם. זה בעצם, יש פה יצור אחד שיש לו את אותו גנום, הוא משכפל את עצמו והוא בונה את עצמו בעצם תוך כדי השכפול. כן, זה בעצם... קוראים לזה פוליפים, נכון? כן, פוליפ, יש לו בעצם זרועות צייד שמהם הוא יכול לסנן מזון מהים. בעצם הם קרובים משפחה של המדוזות. מה שאומר שיש להם תאים צורבים, שבעזרת זה הם יכולים לתפוס טרף שחולף לאדם. זה בעצם מדוזה נייחת. נייחת, כן. זאת אומרת, כן. יש להם עיקרון דומה, גם אבל... גם המדוזות בפני עצמם, בלי שום קשר לצריבות שהן עושות, זה בעל חיים מאוד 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 מעניין. זאת אומרת, הן נודדות, ויש להן אינטליגנציה מסוימת, ואין להם מוח, הכל זה ג'לי כזה, כמו איזה קרם כזה, לא ברור. יש להם עצבים, אבל בשביל... ולכל הדבר הזה יש שכל אחד גדול ביחד. זאת אומרת, הם חושבים ביחד. האמת יש להם מדוזות 8 מוחות שונים. סוג של מוחות, אפשר לקרוא לזה, גנגיליונים, זה מרכזי עצבים. אחד מבעלי החיים היותר חכמים בים זה התמנון, אם אני לא טועה, נכון? ככה... תמנונים הם סופר אינטליגנטים, וכתה יודעים להצטוות תוך כדי... אז זאת לא חוכמה, זאת אינטליגנציה אולי, הם שיודעים להתחקות על ידי הסביבה שלהם. עכשיו, יש לנו עוד, אני רוצה לפתוח נושא קצר. מלא נושאים, סליחה שאני פשוט שואל שאלות, כי זה מרתק אותי. אני יודעת, זה באמת, ואני מאוד אשמח אם אדם יחזור אלינו בהמשך, אם הוא יוכל להגיע ונמשיך לדבר פה, כי באמת נושא הים הוא ממש מגניב. והתמונה הזאת שראיתם בפוסט, בפרסום של התוכנית הזאת, תמונה שרואים אותי הייתה הרגע שבו עשיתי את הקורס צלילה, ואז הבנתי שאני רוצה ביולוגיה מגניב, ביולוגיה ימית, כי זה כל כך מגניב, זה כל כך מגניב. את הבועות מיכל קליש הוסיפה, כן, אבל... איזה מקצועית היא, הלאה. הכל היה כל כך מקצועי. רק אז אני ידעתי מאיזה גיל 4-5, שזה מה שאני הולך להיות. אחד הזיכרונות הראשונים שלי זה לעשות שני עוקולים בסיני. באמת? אז הקטע הוא, אגב, שגיליתי בזכות זה שעברתי לגור בחיפה, בזכות המקצוע הזה, זה שאפשר באמת לשנרקל במקומות שהם די קרובים לחוף, ולראות עולם ומלואו. הים התיכון הוא ממש עמוס ויפהפה, וכישראלים אנחנו צריכים לנצל את זה יותר. אתה אוהב לשנרקל או יותר לעומק? אני בדרך כלל מעדיף לצלול. זה באלת, בים תיכון. והנוף הוא שונה. כן, זה בעצם בעלי חיים שונים. עד המלמד שונים לגמרי. למה זה כל האלמוגים שאנחנו רואים כאן, שיש דקים סביבה? זה בעל חיים האלמוגים? כן, זה בעצם בעלי חיים. זה בעל חיים שבעצם יש לו שותפות עם עצות. כלומר, בתוך האלמוגים הטרופים לפחות, מה שאנחנו רואים בסרט, זה אלמוגים שבתוכם יש לנו עצות חטאיות, שמבצעת פוטוסינתזה ונותנות להם חלק ניכר מאוד מהמזון שלהם. והסינרגיה שלהם עם בעלי החיים האחרים, כמו דגים וכאלה, זה משהו שהוא מסט בשביל האלמוג? בהחלט, בהחלט. וזה בדיוק הקטע שמדברים עכשיו על הסכנות בהתחממות העולמית, המשמשים כבתי גידול. כן, בעצם שומעות האלמוגים, הם יעבוד אחוז מאוד מאוד קטן מהשטח בעולם. איזה טבע חמוד יש פה. אם אנחנו מסתכלים תחת על שומעות האלמוגים, זה מרכיב 10% משטח של כדור הארץ. מהשטח של הים, אבל עם זאת, יש לנו רבע מכל המגוון הביולוגי בשוניות האלמוגים. זה מקום מאוד מאוד עשיר מבחינת בעלי חיים ומגוון של בעלי חיים. כן, בהחלט. בגלל הייחודיות של איך שהים התיכון נבנה בעצם, איך שהוא נוצר, בזכות המבנה, המלכות שגם השתנה בין מזרח ים תיכון למערב תיכון, והטמפרטורה שהיא משתנה בין מזרח תיכון לים תיכון, כל הדברים האלו מקנים בעצם ייחודיות שנותנת מקום לבעלי חיים מיוחדים למעשה. בעצם כן, בים התיכון יש לנו אחוזים מאוד גבוהים שמה שנקרא בעלי חיים אנדמיים, זה בעלי חיים שמצאים רק בים התיכון ולא בשום מקום אחר בעולם.
וואו. לגמרי חלק גדול מהאלמוגים האלה, הם אנדמים לים התיכון. נכון. ובגלל אותו ש... בעצם אנשים מסתכלים על הים, זה לא מקום אחיד ושווה ממקום למקום. יש לנו שינויים מאוד גדולים. גם הקרקעית, זה לא שהכל שטוח. יש קניונים מתחת לים, יש ערים, יש אזורים עם חול, עם מצק רך, ויש אזורים עם סלעים, עם מצק קשה. כל מקום כזה נותן לנו בעצם מקום לבעלי חיים שונים להתפתח ולגדול. נכון. עכשיו, אני רוצה לשתף אתכם. שמעתם על המונח הגירה לספסיאנית או לספסית, שזה משהו שחשוב להכיר כשמדברים על הים התיכון? מישהו מכיר? אני ראיתי את התהליך ההפוך. ראיתי, אם אני לא טועה, באזור... איפה הגמלים שראינו שברחו מהיבשה לים וסחו לנגיע? רגע, אנחנו רוצים לספר להם לפני כן מה זה. זה דומה, לא? זה שהדברים מהים, כאילו עושים הגירה לכיוון החוף, ובעצם עוברים אבולוציה? לא בדיוק. רוצה להגיד כמה מילים על זה? הגירה לספסית זה בעצם כשבעלי חיים נודדים מהים האדום לים התיכון. למה זה קורה בעצם? זה לא אמור לקרות. כי לפני כ-150 שנה החליטו לחפור את תעלת סואץ, שאין מעבר נוח של ספינות מאירופה לכיוון מזרח אסיה. ובעקבות הפתיחה של התעלה הזאת, המוני בעלי חיים עברו מהים האדום לים התיכון, ושינו לגמרי את המגוון בעלי החיים שיש לנו כאן. כמו הישראלים שעברו לברלין. לא, ברצינות, אבל זה כאילו... מה, מבחינה איכות חיים כאילו? הם עברו, לדעתכם? מבחינה של אנשים, היה להם את האופציה להגיע לפה, okay. והיה להם את התנאים להתפתח ולסגשג פה. יכול להיות שאנחנו בני אדם עם כל מיני כלים הצלחנו להעביר חלק? אנחנו אחראים לזה בחלק ניכר. כמו שאמרנו, רוב הבעלי החיים עברו א' כל בגלל קיום התעלה הזאת. שהאדם חפר, זה פעילות האדם שמשפיעה ישירות על הטבע. זה השפעה עצומה אגב, זה השפעה שמביאה מינים שהם פולשים והם מתרבים על חשבון... התעלה הזאת, אנחנו מדברים עליה, היא רחבה, היא עצומה, עוברים בה תנועה, תעבורה מטורפת מאוד. יש שם גם כמובן המון חלקים מתים בטח, מרוב נפט וכל מיני שכבות של דלק, אבל האזור הזה עצמו הוא רחב מאוד, ויש שם גם לחץ של זרמים, אז גם בעלי חיים שנגד רצונם עוברים שם. המובן של נגד יצורנה, משווים בעצם לפעמים לתוך המי נטל של הספינות, שעוזרים להם להגר ממקום למקום. עשינו מיקס בעצם, כמו בלנדר גדול כזה בכדור הארץ, והרבבנו את הכל. כן, שינינו את כדור הארץ לגמרי. אם אנחנו מסתכלים על המגוון של הבעלי חיים בים התיכון, עד עומק של כ-40 מטר, אנחנו מדברים על 70-80% של מינים מאגרים. כלומר, החליפו לגמרי את הטבע המקורי שהיה לנו בים התיכון, ובעלי חיים חדשים. עכשיו, יש דילמה שאנחנו תוכנית שהיא מתעסקת באקטיביזם טבעוני, ויש דילמה מאוד משמעותית בהקשר הזה שביולוגים מימים חושבים מה לעשות איתה. אחד מהם זה פלישת דג הזהרון. דג הזהרון הוא דג שהוא טורף, כמדומני, הוא ומשמיד. הוא דג טורף מאוד אגרסיבי, כן. מכיוון שהוא גם הרסי מאוד, יש לו ערס בקוצי הגב שלו, אז אין לו כמעט טורפים טבעיים, אין לו אויבים. כן. מה שאומר שהוא מגיע לאקוסיסטמה מסוימת ופשוט טורף שם הכל. אחת דוגמאות הקשות, למשל, זה מהקריבים. מישהו פעם שחרר כנראה דג זהרון מהקווריום למים במפרץ מקסיקו, ומאז הדג הזה התפשט וגדל וטרף שם, והכחיד המון המון מינים של דגים. ושיבש לגמרי בעצם את השוניות אלמוגים בקריבים. ועכשיו, הדילמה שאנחנו מדברים בהקשר הזה, פלישת הדג הזהרון, היא... מה עושים בעצם? הדג הזה הוא כרגע משנה את האקולוגיה ואת הים התיכון ברמות שאנחנו ממש הולכים לראות ים שונה בעוד כמה שנים. יש סיכוי מאוד טוב, אם... כבר עכשיו אנחנו רואים ים מאוד מאוד שונה ממה שהיה לנו פה פעם. כן, בהחלט, המשמעות היא אדירה. והשאלה היא מה עושים עם זה? זה החבר? לא. לא, זה משהו אחר. האמת היא, כן, הוא דווקא חמוד. האשמתי אותו סתם, מסכן. זה דווקא דיברתי. דיברתם על הזוהרון, ואני הראיתי אותו לכולם כזה, זה הזוהרון, רוטפים אחריו. עכשיו יש את הדגים ארסים בים, רוטפים אחריו. לא, זה נקרא חימרה הדג הזה שהראית עכשיו. אוקיי, נדבר עליו אחר כך. כן, נדבר עליו אחר כך. סליחה, אז בכל מקרה, בהקשר הזה, אנחנו, השאלה הפילוסופית המהותית, המורכבת, שביולוגים נאלצים להתמודד איתה, וזה אני אשמח גם לשמוע תגובות מהקהל, זה מה לעשות. מה עושים
האם אני אמור להתערב בכלל? מה אני אמור לעשות כדי להציל את הים? האם אני אמור להתערב? האם אני אמור לתת לדברים לקרות כמו שהם? האם אני אמור לתת לדג הזה לחלות ולשנות את הסביבה? יש מקומות, לדוגמה, שמטפלים בדג הזה בכל מיני דרכים. כן, למשל, הדוגמה שהבאתי מהקריבים, למשל, דגים אותו שם בכמות, כל שנה עורכים תחרויות, מי מצליח הדוג הכי הרבה זערונים? הם גם מציעים אותם למאכל. ומקווים שכך הם יצליחו להשפיע על המערכת, אבל בשורה התחתונה, ברגע שאורגניזם כזה מתפשט בסביבה, כן. מאוד מאוד קשה להיפטר. זאת אומרת, כל התחרויות האלה הם לא באמת משפרות את המצב ש... כנראה, אני לא יודע להעריך, אבל הם מורידים, אבל עדיין הם רואים אותו ממש... יכול להיות, אבל ברגע שמשמידים כאילו מין בכלל, בכמות כזאת את הדירה, אז יכול להיות שזה גורם אפילו להתגברות ההתפתחות אפילו. לפעמים כשמקים במשהו, בטבע לפחות למדתי, כשפגשתי פעם אחד הכביש בגיל 7, הקיתי בו מכה כזאת קטנה, ויצאו ממנו 9,000 הכבישים. ואז הבנתי משהו, לא באלימות. יש דוגמה טובה מאוד לזה מאזור ים סין, פתרון אחר. שהיה להם פלישה של מדוזות ענק, והם ניסו להיפטר מהם, אז מה הם עשו? הלכו, הוציאו את המדוזות מהמים, חתכו אותם, וזרקו אותם חזרה. אבל מה שהם לא ידעו, שלמדו זאת יש יכולת לחדש רקמות ולחדש את עצמם. אז הם התרבו. אז מכל חתיכה שהם חתכו, התפתחו מדוזה חדשה. וזה רק הגדיר את הכמות של מדוזה. זה בטוח היה איזה אקטיביסט שחתך אותם לארבע חתיכות ויצאו מהם 8. כן, זה בטוח היה כאלה גם סיפורים. אוקיי, לא בכוח, כן. אין ספק. אז זו דילמה שבאמת מעניין אותי לחשוב באופן כללי, מה הטבעונים היו עושים? מה אנשים שהם באמת נגד פגיעה בכל בעלי החיים היו עושים? האם הייתם נותנים לדג הזה להשתלט? הוא מין פולש, הוא לא אמור להיות פה. וזה באמת מסוג הדילמות שאנחנו נאלצים להתמודד איתם הרבה פעמים. יס, היא הביאה את זה. יס, זאת השאלה באמת. כן. התערבות שלנו, התערבות של האדם, כי כבר התערבנו ברגע שפתחנו את התעלה הזאת. אז השאלה אם פה אנחנו צריכים לעצור, או לחדש את הטבע, או האם חידוש באמת הוא, אנחנו מבינים את כל המשמעויות של הדברים האלה. זה נושא מאוד מורכב. נושא מאוד מורכב, ואני רוצה שתישארו עם המחשבות האלו, ואם בא לכם תגיבו ותגידו את דעתכם, ונשמע ככה איזה שיר שינעים לנו את הרגע. מה אתם אומרים? זורם לכם? יאללה, מגניב. Zero, black, blue, leap.
www.voice.co.il. שלום לכל מי שעדיין איתנו, אני ממש שמחה שחזרתם אלינו. אני כאן עם אדם וייסמן מאוניברסיטת חיפה, דוקטורנט לביולוגיה ימית. אני כאן עם בן ארצי היקר ועם האפרו-מן. יו, אפרו-מן. לאפרו-מן יש טוקית, מה זה מגניבה? והיא קצת סנובית אליי, האמת היא. אני מנצה לרכוש את העדתה, אבל אני לא כל כך מצליחה. האמת היא שאני לא כל כך יודעת איך להתנהג עם טוקים, אז אני מקווה שהיא תלמד אותי בהמשך. שזה, כן, כי מה זה מגניבה? היא ממש מגניבה. בכל מקרה, אנחנו רוצים לחזור לדילמה שדיברנו עליה מקודם, אדם. אתה רוצה ככה לסכם בקצרה, להגיד? סך הכל, יש מה שיקרה, העולם היום נמצא במה שאנחנו קוראים לו האנתרופוצין. מה זה אנתרופוצין? זה בעצם תפיסה שהשפענו על העולם כל כך הרבה בתור בני אדם, שאין שום מקום בעולם שהוא לא הושפע על ידינו. וזו שאלה בעצם של אקולוגים, איך אנחנו בעצם, כמו שאמרת, מנהלים את העולם שלנו. כי לא להתערב, זה בלתי אפשרי. כבר התערבנו כל כך הרבה, שינינו את המערכות, את העולם, ברמות מאוד מאוד קיצוניות. אנחנו נסתכל על פינות הכי רחוקות בעולם, אנחנו נראה בהם את השפעת האדם. אם זה פלסטיק באים באמצע האוקיינוס השקט, אם זה זבל שנאגר בקרקעית הים, כל מקום בעולם בעצם מושפע על ידינו. גם אתה ב-ROV, במכשיר, ברובוט המגניב הזה, ראית גם כן משהו. מה אנחנו רואים פה בתמונה למעשה? זה אחד הדברים שממש זעזעו אותי, את האמת, בהפלגה. ראיתי בשבועיים בעצם בהפלגה, את מחקר, בפלמחים, ושם ראינו את האלמוגים האלה, וחלק ניכר מהאלמוגים, הם מכוסים בפלסטיק. ואז מגיע לך ההבנה שאפילו דברים שעוד לא גילינו, כל מקומות, למשל התמונה הזאת, זה פעם, אולי פעם ראשונה או שנייה, שעיני אדם ראו את המקום הזה. כלומר, אף אחד מעולם לא ראה את זה, וכבר כל המקום מלא בזבל. איזה אזור זה שוב? זה אזור פלמחים? כן, זה כ-100 קילומטר מול חוף פלמחים. באיזה עומק זה בערך? אנחנו נראים פה על כ-700 מטר עומק. וואו, זה עמוק, ולשם גם מגיע הפלסטיק. הפלסטיק מגיע לכל מקום. האמת היא שהוא מגיע הרבה יותר עמוק מזה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך בתוכנית שנקדיש על פלסטיק, כי זה נושא עצום, וזה אולי אחד הדברים שהכי מסכנים את הקיום של האנושות. אם לא נצליח לפתור ולטפל בזה, באמת זה משהו שראוי להקדיש לו לפחות תוכנית אחת, לפחות. זה ממש מזעזע, אבל לראות שאנחנו פשוט הורסים מקומות שאנחנו לא גילינו עליהם, שאנחנו לא מכירים עליהם כלום. והדבר הזה הוא גם כן בין נראה אלפי שנים, נכון? לקח לו לגדול. או מאות שנים לפחות. האלמוג הזה בין לפחות כמה מאות שנים טובות. זהו, כמה מאות שנים, יש לו כבר כמה ענפים נחמדים. וכשדבר כזה מתכסה בפלסטיק, הדבר הזה מונע ממנו לאכול. זה בעצם הורג אותו. הפוליפים שהוא מתיישב עליהם, זה חונק אותם, כיוון שהם לא יכולים להכניס חומרי הזנה פנימה. זה חונק אותו, הוא לא יכול לנשום, לא יכול לאכול. זאת אומרת, חתיכת פלסטיק, חתיכת שקית שהשתמשתי בה לרגע, וזרקתי אותה לזבל, ואז היא עפה איכשהו לים, מגיעה למים, והורגת אלמוגים בני אלפי שנים. וזה רק דוגמה אחת שבמקרה אדם תפס פה, ויש הרבה הרבה יותר, והמצב הוא ממש קשה במקומות מסוימים, וגם בים התיכון, שהוא אגן שמשותף לכל כך הרבה מדינות מסביבנו. כן, ים התיכון יחסית, אני רואה פה המון המון זיהום. אם אנחנו הולכים על החופים בקיץ לצערי, יכולים לראות כמה זבל אנשים משליחים על החוף. אפילו אותו בן אדם שעולה ומשליך בחוסר מודעות שקית בחוף הים, דבר הזה מתגלגל לים וקלות עם הרוח, והולך ויכול לחנוק על מוגים, יכול לחנוק בעלי חיים אחרים שאוכלים את זה. בעצם כמעט כל פעם שאנחנו מוצאים בעל חיים היום, אם זה דגים, אנחנו מוצאים שכל הקיבה שלהם מלאה בפלסטיק. גם לוויתנים, צבים, מגוון גדול של בעלי חיים בים, כל הגוף שלהם עכשיו מלא בפלסטיק. מי שאוכל דגים למשל, אין סיכוי שהוא יאכל דג ולא אוכל לתוך חתיכות פלסטיק, דג מהים לפחות. אז זהו, מה שזה, אנחנו אפילו לא רואים את זה, זה מה שנקרא מיקרופלסטיק. מיקרופלסטיק הוא חתיכות פלסטיק שהן מתחת ל-5 מילימטרים, כמדומני, ודגים נמצאים מלאים בזה. ומה הקטע, איך הצבירה בעצם גדלה? ככל שהדג בעצם חי יותר, או בעצם ניזון מיותר מינים. כן, ככל שאנחנו מדברים על דגים גדולים יותר, הם יותר במעלה שרשרת המזון נקרא לזה, הם צוברים ואוגרים יותר זיהום, אם זה פלסטיק, אם זה מתכות כבדות, אם זה כל מיני ג'יפה שיש לנו בים. נכון. עכשיו, בהקשר לג'יפה הזאת שיש לנו בים,
לא מזמן ישראל געשה ורעשה לגבי ניתוח וניתור ממקורות הזיהום הימיים שהשתתפו בזה המכון לחקר הימים והאגמים ואנשים שאני מכירה. האמת היא, רציתי היום למצוא אותם כי אנחנו נמצאים באותו בניין, זה בעצם החבר'ה שלי שחוקרים את זה, ורציתי למצוא את התגובה ולא מצאתי אותם לפחות. אז אני אחזור אל זה בשידורים הבאים, אבל מה שבעצם מדברים זה על ריכוזי כספית. זאת אומרת שיש לנו ריכוזים גבוהים והולכים של כספית במים, והם נמצאים, אומרים אמנם שנמצא כי התייצבה מגמת העלייה של ריכוזי הכספית, אבל עדיין הריכוזים הם גדולים משמעותית מהריכוזים של אותם מינים מאזורים אחרים לאורך החוף כתוצאה מזיהום. זאת אומרת שהאגן הזה, הזיהום שמגיע גם מישראל, גם ממקומות אחרים, הם בעצם הופכים את כל הגיגית הזאת לגיגית שהיא עם הזמן הולכת ונהיית רעילה. והמצב הוא לא פשוט. אנחנו מאוד אוהבים את הים, אוהבים לשחות, אוהבים ליהנות ממנו, אני כבר מחכה לקיץ, עוד חודשיים כבר להיכנס לים, אבל המצב הולך ונהיה בעייתי. והשאלה היא מה אפשר לעשות? מה אפשר כבר לעשות? זאת אומרת, אנשים מטפלים בזה, אבל השאלה היא האם זה רק תפקיד של מדענים לטפל, האם יש התערבות נוספת? מה אתה חושב על זה, אדם? מה דעתך? המדענים בעצם יכולים רק להציג מידע ולהראות את המציאות ואת העובדות, אבל מי שצריך לשנות זה בעצם זה הציבור, בין אם זה בהחלטות ממשלתיות, ששינוי חוקים, בין אם זה תקנות חדשות. כלומר, למשל, יש הרבה מדינות בעולם שאסרו שימוש בפלסטיק חד פעמי. אם אנחנו מדברים על חלק ממדינות אפריקה, בצרפת, בהודו. יש מדינות שאסרו לחלוטין, וזה אולי הצעד ההכרחי בעצם, אם אתה רוצה למנוע את הדבר הזה, שאין לך דרך אחרת לטפל בו. כן, אם אנחנו רוצים בעצם למנוע את המשך ההידרדרות של המערכות הטבעיות שלנו בעולם, אנחנו צריכים בשנים המאוד מאוד קרובות, כלומר בעצם בזמן המיידי בעיניי, לקבל החלטות מאוד דרסטיות okay. בקשר לאיך שהעולם שלנו מתנהל. תראו כמה פלסטיק יש לנו פה עובדת. על השולחן, יש לנו פה משלוח מנות, וכמה פלסטיק יש okay. פה. כל דבר, למה זה צריך להיות עטוף כמו... בפלסטיק? כן, אפילו דברים כמו תמרים צריכים להיות עטופים בניילונים ופלסטיקים. בניילונים ופלסטיקים, עשרות ניילונים, אין ספור של דברים. פשוט, זה העולם שאנחנו חיים בו. וזו המציאות שצריכה להתחיל להשתנות. והתחלנו את התוכנית, אמרנו את כוחו של האדם בשינוי, ומפה מתחיל השינוי. מתרבות הצריכה שלנו, מההבנה שאולי אנחנו לא צריכים את כל הדברים האלו. אולי אני הייתי צריכה לקנות את התמרים האלו במשקל איפשהו, בסקית רב פעמית, במקום לרכוש את זה ככה, כי קצת יותר נוח לי. זאת אומרת, יש פה הרבה מקום שפתאום אתה צריך לחשוב על האחר. וזו הגדילה שלנו שאני מקווה שתתרחש, אחרת נטבע בים של פלסטיק. אז זה המגמה שאנחנו מדברים עליה עכשיו. ובהקשר הזה יש עוד הרבה זיהומים למעשה שמגיעים לחופי ישראל, לדוגמה נחלים. נחלים מזוהמים. כן, רוב הנחלי הארץ שלנו מזוהמים ברמות לא נעימות. אמנם היה הרבה מאמצי שיקום, הרבה תיקונים. אבל עדיין המצב הוא רע מאוד, ועדיין יש דיווחים על שפחים. המצב הוא על הפנים, הרבה פעמים גם נחלים שאנחנו הולכים ומשקמים בעצם, שרשות טבע והגנים, או רשויות כאלה ואחרות, עובדות עליהם הרבה מאוד שנים בשביל לתקן ולשקם את הנחל, לדוגמה נחל אלכסנדר. ואז קורה מצב שיש זיהום, למשל בעונת ההכנה של השמן זית, הרבה פעמים הגפת, זורקים את זה מאזורים מסוימים לתוך הנחל. וזה מזיין את הנחל והורג את כל מה שיש בו. מותר להם לזרוק את זה? לזרוק שמן לנחל? זה לא בדיוק שמן, זה שאריות מההכנה של השמן. וזה משמעותי, זה בכמויות. זה בכמויות שמספר פעמים בשנים האחרונות גרמו לתמותה טוטלית של נחל אלכסנדר, לדוגמה. אז זה לדוגמה אחת. דוגמה שנייה היא מכוני טיהור שפכים שלא עומדים בעומס ופורצים מהים. השפדן. כן, יש לנו את הדוגמה גם של הירקון שמזדהם כל כמה שנים, שאנחנו רואים פתאום כל מלא קצף,
ומלא דגים מתים צפים לנו שם בפארק הירקון. דברים שאסור שהם יקרו, והם קורים לפעמים על בסיס קבוע. כבר אנחנו רואים גם בים של תל אביב, יש להם הרבה מקרים כאלו. והשאלה מה, למה זה קורה? כל שנה כשיש שיטפונות למשל, כשיש גשמים חזקים, מערכות הביוב בארץ לא עומדות בזה הרבה פעמים. כן. ונפתחים, מה שנקרא, נפתח הסכר, והדברים פשוט זורמים לים. הרבה פעמים ביוב גולמי. ואז אנחנו שומעים, אז סגירת חופים, וזה קורה כל חורף, כל חורף. כן, נכון, אפילו איפה שאני גרה, בחיפה בדגלים, לפעמים רואים פריצה של ביוב. עכשיו, ראיתי שבימים האחרונים מנסים לטפל בזה, אבל זה בעיה של שנים. וכל פעם שיש קצת גשם, אז הביוב לא עומד בזה, והוא פורץ החוצה. והדברים האלה מגיעים, ואנחנו מקבלים מזה את הפידבק. עכשיו, יש עוד משהו, דליפות מעוניות, דליפות של שמנים ודלקים. אמרנו מקודם שזה מקור ל-30% מהתעבורה בעולם. זאת אומרת, יש פה פקק עצום של אוניות שמגיעות ומזהמות. יש לנו גם את המשלוחים חיים, שהאמת היא, אני לא יודעת מה המחיר שזה מבחינה מספרית, מה אחוז של התרומה, אבל בהחלט יש שם השפעה, יש שם את כל הפסולת שנזרקת, גם פרות, למרות שההשפעה היא מבחינה הגודל היא לא גבוהה, אבל זה לא העניין. עודפי דשנים, שבאופן טבעי הם מוזרמים לים, כשיש גשמים, הגשמים סוחפים אותם, זה גם כן משפיע בסופו של... כן, הרבה מאזור של מזרח הים התיכון, למשל מאזור מצרים ונילוס, הרבה מאוד מזה מגיע משפחים חקלאים. והכוון שפחים חקלאים זה דשנים. כשיש לנו עודף דשן בים, נוצר לנו הרבה פעמים מה שקורה dead zones. למזלנו זה עדיין לא התחיל באזור שלנו, אבל באזורים מסוימים בעולם, בגלל עודף דשנים, יש לנו פריחות אדירות של עצות, וכתוצאה מתהליך הזה, נגמר חמצן בסופו של דבר בים, ואזורים ענקיים נמצאים מתים לגמרי, בגלל מחסור חמצן במים. קוראים לזה dead zones, נכון? זה... כן, זה dead zones. זה אזורים שאי אפשר, שכלום לא גדל בהם בעצם. כן, בגלל עודף דשנים, מה שקרה, נגמר כל החמצן בעצם במים, ושום דבר לא יכול לחיות שם יותר, והאזורים האלה הולכים וגדלים כל שנה ושנה. נמשיך, יש לנו עוד מעט זמן להגיד את כל הקשיים שמוערמים על הים התיכון, עם בריכות הדגים שמזהמות את הים התיכון, פסולת שנזרקת ומושרת בחוף, כמו שאמרנו. זאת אומרת, יש עליו מעמסה עצומה על הים היפהפה הזה, שעוד לא סיימנו לגלות אותו בכלל. כן, יש גם, אחת הדוגמאות זה גם נגיד סכר אסואן, הסכר שבנו על הנילוס. הנילוס היה מקור מאוד מאוד גדול לשתי דברים בים התיכון לפחות. אחד מהם זה החול, שהחול בגלל החסימה של הנילוס הפסיק להגיע לחופי ישראל, והחופים שם הולכים וקטנים ומתקצרים משנה לשנה, מכיוון שאין לנו מספקה חדשה של חול. דבר שני, הוא היה גם מקום מאוד גדול לנוטריאנטים, לחומרי הזנה. ומאז שסגרו אותו, הרבה מאוד מאותם חומרי הזנה כבר לא מגיעים למזרח הים התיכון. וזה שינה בעצם ושינה לגמרי את מערך הפלנקטון והמערך הבעלי חיים שנמצאים. אני רוצה להגיד, לקראת סיום, אני ראיתי, אין לי קרדיט לתת, אבל פשוט קראתי בפייסבוק על רעיון יפהפה שאני רוצה להעביר אותו הלאה. קוראים לזה לאסוף חמישה שקיות, חמישה מוצרי פלסטיק כל פעם שאנחנו נמצאים בים. אם כל אחד ייקח על עצמו, יש המון המון מתרחצים בים, המון אנשים שעוברים בים, אם כל אחד ייקח על עצמו לאסוף לפחות חמישה מוצרים כשהוא נמצא שם, אז הים אוטומטית יהיה נקי יותר. כי הדברים האלה, כשאנחנו לא עושים את זה, הם מגיעים חזרה לים, והם חונקים את בעלי החיים, כמו שאמרנו, וזה קורה. אנחנו רואים כמויות הולכות וגדלות של צבים. אנחנו רואים הרבה דברים שמשפיעים ישירות כתוצאה מהזיהום הזה. וזהו, אני קוראת לכם מפה, יש לנו עוד דקה בערך. אני קוראת לכם מפה להצטרף אלינו בהמשך לתוכניות נוספות שבהם אני אביא אורחים נכבדים נוספים ונדבר על, לדוגמה, על ביולוגיה מכיוונים שונים ולא רק ביולוגיה,
זהו, יש לנו עוד איזה שיר ככה לסיום? יש, איזה כיף. בן ארצי, אני מה זה שמחה שהיית איתי כאן, היה לי ממש כיף איתך. תודה על השאלות הסקרניות. סקרנות זה אחת התכונות החשובות שיש למדענים. לא סיפרתי לכם את כל עשרת הדיברות, אבל סקרנות זה אחת מהם. תודה לך, איש עם אפרו. היה מה זה מגניב איתך. כמה ידע העברת, למרות שלא דיברנו. תודה לך, אדם וייסמן, דוקטורנט לביולוגיה הימית. היה לי מה זה כיף איתך, ואני מקווה שתבוא שוב. בהחלט, היה תענוג. תודה רבה, להתראות. חג שמח, חברים, חג פורים שמח. חג שמח.
יש מלא מלא לאכול לטבעונים האלה, יש מלא מלא לאכול! כמה דברים טעימים, כמה דברים טעימים, יא... תודה רבה לך, אלוהים.